שאנחנו הבדילנו מן הטועים, תן לנו תורת אמת חיי עולם נטע בתוכנו. איזה כיף לנו שהבדילנו מגויי הארצות ומשפחות האדמה, שאנחנו נשים בבתי כנסיות ובתי מדרשות, משתעשעים בדברי תורה, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, רחב פיך ועמלהו, ברכות דף סמך. מה אתה רוצה? 10 ימי תשובה אני נמצא, הוא נמצא איתך. לא רק בכותל, לא רק בבית כנסת, באוטו שלך, על הפורץ', על המרפסת שלך, בבית שלך, בלי לשים צדקה, בלי כלום, אתה מדבר איתו, הוא נמצא. וזה מה שמיוחד ב10 ימי תשובה, שהמלך בשדה, הוא נמצא, הוא בעצמו נמצא איתנו 10 ימים. איזה מעלה גדולה הזאת. מי שבאמת חכם יודע שאחרי 10 ימי תשובה, יש 10 ימי בחינה, בוחנים אותך 10 ימים, זה 10 כנגד 10. 10 ימים של לחץ, של אימה, של פחד, של כפרות, של סליחות, של תעניות. אבל מיד אחרי זה תספור 10 ימים, מאחרי יום הכיפורים עד שמיני עצרת, 10 ימים של שקט, של